הלחם, לא שיר הלחם, התכוונו ללחם שאוכלים לו הלחם האנשים. זה בפינה עם הדגנים, והוא אמר לי זה היה לחם מדבר. כולנו קצת לחם על מדף החיים, מחכים שמישהו ימרח עלינו ריבה, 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 ריבה. כולנו קצת ריבה, כולנו קצת לחם, כולנו קצת לחם עם ריבה, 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 ריבה. ואז הוא אמר לי, הלחם שהזכרתי, שיש מבצע להיט, 7 פיתות בשקית. אז קראתי את השקית, כי רציתי רק 2, והן אמרו לי, הן היו פיתות מדברות. כולנו קצת פיתה, שזה סוג של לחם, כולנו בעצם חמץ. כולנו קצת קמח, שעושים מזה לחם, מחכים שמישהו ישפוך עלינו מים, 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 וללוש, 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 וללוש.